שלום, ברוכים הבאים לבלוג של אמיר. אנחנו היום עושים, אני והוא Game of Scoot פה בסקייט פארק באר שבע, סקייט פארק הכי טוב בארץ, נקודה. יאללה אמיר, Game of Scoot. מה אתה מחייב? מה אתה מחייב תרגיל ראשון? על סיקלס. על סיקלס. אני מחייב כי אמיר לא הצליח על סיקלס. ברי פלייר. יש. אתה מחייב, אמיר! אמיר, מה אתה מחייב? אני מחייב... קיק ו-3 ונט קיק נו הנדה! יאללה אמיר! וואו וואו איזה קלין, איזה ילד! היית כמעט! יש לו שתי ניסיונות לא! אני חייב ככה! לא! לא ציפור! לא? כן. לא, זה לא. אתם יודעים אם זה נוונדר? כולם בצ'אט ירשמו. האם זה נוונדר או לא נוונדר? למה אמיר אומר שלא? אז בואו נעשה ככה. בינתיים אסלי. והוא לא. קיק פליפ. אני מחייב. ברי דאבל. אוקיי. פאק. בר ווי בר אמיר אני מחייב אינוורט אותו הוא עושה את זה פה מיכאל בלוג עכשיו אמיר צריך לעשות אינוורד, ומה התרגיל שאמיר הכי שונא? אינוורד. אינוורד. איזה קשה זה אמיר. יש לו עוד ניסיון, ויש גם ריבייט. אם אמיר ירצה להשתמש בריבייט. יאללה. אז בוא, אמיר לא עושה את זה. יאללה אמיר, חושב על תרגיל אס לאמיר בגלל האינוורד אמיר טוב באינוורד לא באמת יאללה אמיר, איזה, מה אתה מחייב? רייל מה רייל? לא, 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 בלי ריילים, בלי ריילים אמיר, לא, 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 אמיר, לא, אמיר, אמיר ברוך השם קלין עוד אחד אז יש לי אס ומקסימום שלו אס יש לי אס אני מחייב קיק לספרייר וואה אמיר? מה אתה מחייב? אני מחייב אורי דאבל הולי שיט, הולי שיט, הולי מולי, יאללה. הולי שיט, זה היה כזה קלין. זה היה כזה קלין! ניסיון שתיים יש לך אסי אסי? אסי יאללה, אני עושה וול רייט ברי סקייט שירידו גם מגיל
איזה סקוטר אמיתי. יאללה אמיר. הטמפ. לא. אמיר, מה אתה מחייב? אני מחייב. לא, לא, נו, אמיר. יאללה, אמיר עושה לנו. וי בר, מה שאין לי, משמע אות. יש לי אות. נו. אני לא עושה. אני מחייב את אמיר קיקלס. יש לו סי אור. ולאמיר יש סי, ואני מחייב קיקלס בריי אר. וואי, איזה נח. יאללה, אמברילה. אמיר. 360 בטר. 360 בטר, יאללה! בחץ? סקוטה קיץ! 1, 2, 3! שם בטר קאפ. הולי שיט! הולי מולי! וואי! ניסיון שני! לייק, סוסקרייב! שר, שר! ריבית! תראה לי איך לצלם. סתם, יאללה. אה, איזה נאצי. אפשר עוד ריבית. מה? אפשר עוד ריבית. לא. אסי, הורו, אני מחייב. למה יש אסי? לי יש אסי דאבל אור. אני עכשיו חייב שוב פעם קיקלס בריי אר. סקוט קיד! אני מחייב וויפ ריוויינד ריוויינד. וויפ ריוויינד ריוויינד. מה אתה? לא, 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 לא. לא, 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 לא. זה לא אוכל, זה לא אוכל. עכשיו כואב לו העקב. ועכשיו תראי... פעם, פעם, פעם. רגע, תביא לחשוב. יש לי זקן. אני מחייב. וויפ פרונט אר. איפה? אוה מיי גאד. עלי יש לך לעשות וויפ פרונטר אמיר וויפ פרונטר Attempt number one. יש לו עוד ניסיון, יאללה. אוה, אמיר אמיר ישתמש בריבייט. אה? אני אקח את ריבייט. אמיר לוקח ריבייט, חברים. אין לו ריבייט יותר, יאללה אמיר. ניסיון אחרון. הולי שיט, זה הריבייט בכלל המבוקש. יאללה. אמיר, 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 מה אתה מחייב, אמיר? אמיר, מה אתה מחייב? טוב, אמיר החליט שהוא מחייב אותי היל פינגר, מה שגם אין לי. אמין, אמין. אוי, לא. אוי, לא. אוי, לא. פאק. היי. אולי. אולי.
יש לי שלוש ניסיונות, זאת אחרונה. תראי, עשה מהר. מה? אתה רוצה ריב? מה? תרגיל חדש! אני מחייב, אני מחייב. שתוק, עשיתי כבר. אני מחייב. אמיר מחייב בקסקוט. פשוט הלך על הגולה. אני מחייב. 360 ברי. זה היה כזה, אני נוחת עם הסקוט והגוף שלי כזה טיינג. אמיר, מה אתה מחייב? עוד פעם, בגולה. בגולה? מה אותו? אוי שיט, פאק. יאללה, אמיר. על אמירה. אה, סקוט הקיד! גוד! נאו, אמיר נוסע. אין נגליש. אני מחייף בגולה וויפ בוטה. אאוט. לא! אמיר מחייף שוב פעם בק סקוט. On the gulag. Skate. Yalla Amir. Yalla Amir. Ale. Oh. Ani ose. Pata batike. Ose zipo. Really man, really. Attempt number 2. Lo. Yo. Otro. Oh, se otro back squat. Holy shit. Kaze clean. יכול? Yes sir. ריבי. אמיר, אתה נותן לי עוד ניסיון? לא. איתה, זהו. מה זהו? נו, אחד, אחרון. לא, זהו. אחרון. אני מביא לך. סתם ככה. אחד אחרון. נוחת בשביל הצופים, יאללה. אמיר ניצח, אני הפסדתי, לאמיר היה SEO, אמיר היה יותר טוב, תנו לייק, תנו סאב לאמיר. ולג'ורדן קלארק, וללוגרין, 13. תעשה, תעשה עוד, יאללה ביי חברים.